לפעלים רבים בעברית יש צורה דומה, אולם דרך הניתוח שלהם שונה. הפעם נתמקד בפעלים דומים בגזרת השלמים ובגזרת חסרי פ' נ'. אחת הדרכים לנתח את הפעלים היא להטות אותם בזמנים ובגופים ולבדוק אילו יצורים חוזרים על עצמם לאורך הנטייה. למשל, הגשתי לאורחים פיצה חמה. אם נטה את הפועל הגשתי, נראה שרק היצורים ג' ושין חוזרים לאורך הנטייה. למשל, מגיש, אגיש, הגש. כלומר, חסר לנו ייצור שורש. כאשר מופיעים בנטייה ייצור דגוש וייצור לא דגוש שאינו צדי, ותחילית משתנה, הפועל שייך לגזרת חסרי פ' נ', כלומר, השורש הוא נון ג' שין, בבניין נפעיל. ומה אם הידקתי? אם נטה אותו, נוכל לראות שהייצורים ה', ד', קוף, חוזרים לכל אורך הנטייה. מהדק, אהדק, הדק. ולכן השורש הוא ה' ד' קוף, כלומר גזרת השלמים, והבניין הוא פיאל. ואיך ננתח את צמד הפעלים ניצל וניצל? נקשיב למנגינה. למשל, הוא ניצל את המצב לטובתו. הפועל ניצל נוטה בעבר נסתר, ואנחנו שומעים בו צליל אי-אה, כמו בבניין פי-אל. כלומר, הנון של ניצל היא חלק מהשורש. שורש נון צדי למד, גזרת השלמים, בבניין פי-אל. ומה אם ניצל? למשל, הוא ניצל מאסון ברגע האחרון. הפעם אנחנו שומעים את הצליל ני-אה, כמו בבניין ני-פעל. במקרה הזה, הנון של ניצל אינה חלק מהשורש, אלא התחילית של בניין נפעל. הדגש באות צדי הוא סימן לנון החסרה של השורש. ומכאן שהשורש הוא נון צדי למד, גזרת חסרי פ' נ'. הבניין הוא בניין נפעל. בהצלחה!